לחיות אותך, שר ראובן ארז, פנים לכיוון ההתקדמות, אחיזת מותן, כתפיים שמאליות למרכז, כפיפה לפנים ולאחור ברגל ימין, כל הריקוד מתבצע באותם רגליים, כפיפה לפנים ולאחור, נגיעה, הנף ושני צעדים על הקו. ממשיכים להתקדם בכיוון ההתקדמות, צידה לפנים, הצידה לאחור, משקל החוצה ופנימה, ונכנסים פנימה תוך כדי סיכולים, עלייה על רגל ימין, צעדה תימנית בשמאל ונגיעה, סובב את הבת, משקל, משקל, וזה כל החלק הראשון, חוזר פעמיים. נעשה את זה פעמיים ברציפות, החל מהכפיפה בימין, חל וקדימה, אחורה, נגיעה, הרם, 7, 8, 1 לפנים, 1 לאחור, משקל ולהיכנס, 1, 2, עלייה, צעדה בשמאל, נגיעה באצבעות, סובב את הבת, משקל משוב, מההתחלה, לאחור, נגיעה להרים, 7, 8, 1 לפנים, 1 לאחור, משקל, 1, 2, עלייה, צעדה תימנית בשמאל, נגיעה, סובב את הבת, משקל, משקל. ועוברים לחלק שני. חלק שני, ברגל ימין בן יוצא, בת נכנסת, 3 צעדים וציר, דרך כתפיים שמאליות עוברים אחד ליד השני, ימין, שמאל, ימין, בשמאל חוזרים שוב כתפיים שמאליות, אחד מול השני, ומסיים בן בפנים, בת בחוץ, ללא אחיזת ידיים, משקל, משקל, סיכול, חזור, סיבוב ימינה, משקל, משקל, 3 סיכולים על הקו חזרה, שמאל, 2, 3, משקל, משקל, להסתובב ביחד, 3, 4, ולסובב את הבת. זה כל החלק השני, נעשה אותו שוב מפנים מול פנים, בין עם הגב למרכז, בת עם פנים למרכז, 3 צעדים וציר ברגל ימין, חל ו, ימין, 2, 3, חוזרים כתף שמאל שוב אחד ליד השני, משקל, סיכול, סיבוב ימינה, משקלים ונפרדים על הקו, ימין, 2, 3, חוזרים, 2, 3, פנים מול פנים, משקל, משקל, להסתובב בזוג, לסובב את הבת, והריקוד מתחיל מההתחלה מכפיפה לפנים ולאחור. זה כל הריקוד, לחיות אותך, נעשה את כולו ברציפות מההתחלה עם המוזיקה. זה גם דמך אשר מהול כבר בדמי, והוא זורם מתוך גופך הישר אל תוך גופי. לחיות אותך זה לראות איך חולפת סתם עוברת, ימים אינך ממש שלי עד שוב איתי. לחיות אותך זו שאלה, אולי ללא תשובה. לחיות אותך מההתחלה, רוצה לחיות אותך לעת האהבה. לחיות אותך לי זה אומר גם אם תהיה אחרת, אני נתון רק לך לנצח את נשארת. לחיות אותך גם אם פתאום חסר כל כך מגע ידיי, ובלי לומר מילה את שוב שונה. לחיות אותך זו שאלה, אולי ללא תשובה. לחיות אותך בהתחלה,